כולם ייכנסו. כן, כן, אני אמרתי, זכרתי בערך, אבל עם צבע אחר, עם צבע. כן, בסדר, דימה ישב. ערב טוב לכולם. זהו, יש לנו? אנחנו נפתח את ישיבת מועצת עיר שלא מן 11/12/12/24. כולנו מבינים את המצב שהמדינה נמצאת בו, ולכן חשבתי שיהיה נכון לשמוע סקירה ממנהל אגף הביטחון שלנו, מר מיקי כהן, שהכין לנו מספר דברים, יעדכן אותנו בכל מה שקורה בתקופה הזאת. נוכל גם לתת קצת זמן לשאלות ותשובות על כל מיני דברים שאנשים רוצים לדעת. בבקשה מיקי, בואו ניתן לו כמה דקות בשקט. תודה ראש העיר, ערב טוב לכולם. רגע, אני אשים אותה במצב של... זה הגביע? יפה. אתן לכם סקירה שמתארת למעשה שני דברים. אחת, סקירת מודיעין קצרה וקלה שמתאפשרת לתת בפורום העיר. שנייה אחת, יש כאן כאלה שלא יודעים מי אתה. ומה הרקע? לי קוראים מיקי כהן, אני מנהל אגף חירום וביטחון. אני שנתיים אחרי פרישה משירותי הכבאות, שם הייתי 35 שנים. הייתי מפקד תחנה אזורית נצרת, מפקד תחנה מרחבית עפולה, ואחר שפרשתי הגעתי ואני ממשיך את מה שאני באמת אוהב, וכשהמטרה היא למעשה לתת ביטחון ולתת חירום בצורה הטובה ביותר, ולא משנה מה המחיר, כמה זמן, כמה שעות זה ייתן, המטרה היא אחת, שהתושב ירגיש בטוח, ובסקירה שאני אתן, אני בטוח שתהיו יותר שלבים ויותר ברורים עם עצמכם בחלק שנקרא חירום וביטחון. אז אני אתחיל ואדבר על, קודם כל סקירת מודיעין קצרה שמדברת, קודם כל אנחנו מבינים ויודעים מה קרה עד היום. אנחנו מבינים שנאום נסראללה גרם למצב שבצפון, רק בצפון אני מדגיש, ממטולה ועד גליל מערבי מרכזי, שם למעשה רק הנחו את התושבים. חלק מהרשויות בכלל הנחו גם ללא הנחיות פיקוד העורף, אבל עשו את זה מרצונם. אנחנו באזורנו נמצאים על פי הנחיות פיקוד העורף בשגרה. אין לנו כרגע איזשהו אינדיקציה או איזושהי אינדיקציה כלשהי. מועד תקיפה במדינת ישראל לא ידוע כעת. המטרה היא מבחינתם זה מתקנים אסטרטגיים. עיירות מסוימות שהם רוצים למעשה להגיע אליהם זה העיירות הגדולות. עפולה היא משהו שהוא בין לבין, היא לא איזשהו מתקן אסטרטגי, ואף אחד נכון לא יכול לחזות משהו ברור או מתי, אבל אנחנו באופן כללי נערכים תמיד למה שיכול להיות הגרוע מכל.
בימים האלו, כמו שאמרתי, אין את המודיעין על כוונת תקיפה. מה שאנחנו שומעים זה יותר מדיה, להיות מוזנים ממדיה בכל מיני צורות אחרות, קצת לא טוב ואולי גם לא בריא. המדיה הכי טובה והכי אמינה היא גם הגארי כשהוא מדבר בערב ונותן תכלס שגרה איפה שצריך, ואצלנו זה שגרה, וגם בחדשות פחות או יותר אנשים שמדברים שם על המצב. רק ברשותך, אני יכול לראות פה, בסדר, סליחה. יש לנו בעפולה, גם לפני שנה שהחלה המלחמה, גדוד שנקרא גדוד 241, נפגשתי איתם היום, יש להם שתי חפ"קים באזורנו, הם ערוכים לקרוא ל70 איש שלהם, המטרה שלהם הם מיומנים בחילוץ, חילוץ של הרס, הכוונה אם טיל פוגע במבנה, הם באים עם כלי צמא, יש להם בית ספר נצור ששם הם שוהים, והעיר עפולה למעשה גם יכולה להיות בטוחה בחלק שנקרא גדוד 241, אנשים מיומנים, ייתנו את המענה יחד עם מה שאני אזכור לכם בהמשך. כרגע זה שני חפ"קים כפי שאמרתי, לא מגויסים, כי אנחנו בשגרה. בשעת השין הם יגייסו אותם, זה לוקח להם קצר, הם מגיעים עם הציוד והם שוהים בתוך עפולה. בסדר? היערכות העיר, בשנה האחרונה קיימה עיריית עפולה 44 ישיבות היערכות לחירום, זה ועדת מלך כפי שאתם מכירים, על פי החוק נדרש לקיים 4 ועדות מלך בשנה, 44 ישיבות זה משהו שהוא מכונת משימות על פי הנחיות שמקבלים כמובן כפי שאתם יודעים, וכל ישיבה למעשה ייצרה עוד ועוד ועוד מרקם באותו פאזל שהלך והושלם מהישיבה הראשונה עד 44 להיערכות החירום. מי שהשתתף בה זה מנהלי המכלולים שמנהלי אגפים שלכל אחד מהם יש תפקיד. אחד מטפל ברווחה, מטפל באוכלוסייה, שלישי מטפל בלוגיסטיקה וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו למעשה שיפצנו גם בשנה האחרונה מעל 200 מקלטים במבני מגורים משותפים פרטיים, לא מקלטים ציבוריים, מבנה פרטי של דיירים פרטיים, שופץ המקלט שם, ואני תכף אזכור גם את ההמשך של אותו פרויקט שיפוץ. שופצו עשרות מקלטים גם ציבוריים בנוסף, ואנחנו למעשה יום יום נמצאים בהם. אגף ביטחון דואג שיהיו קב"טים במקלטים יחד עם מנהלי אזורים, פותחים, סוגרים, בודקים, יש נוהל שאני אדבר עליו לפתיחת מקלטים. נדרשים מתנדבים, ואנחנו גם מפרסמים את זה, שיסייעו לשפץ את המקלטים, גם הציבוריים, גם הפרטיים, בבתים המשותפים. ומתנדבים זה תמיד טוב, היו לנו כאלה לפני כשנה, ואנחנו עכשיו במערך של חיפוש מתנדבים לטובת העניין. בוצעו תרגילים מבצעיים כנגד פחה או חדירת מחבלים לעיר ל40 מתנדבים בני עפולה שהם למעשה כיתת כוננות של משטרת עפולה. הם כיתת כוננות של משטרת עפולה, אבל הם איתנו במופעים, באירועים, בגלל שהם אזרחים ולא לובשי מדים, אז אתם לא כל כך רואים אותם, אבל הם נמצאים תמיד בסביבה והם מוכנים להקפצה מיידית. בוצעו אימונים והכשרה לחילוץ מהרס, לצוותי סער, סיוע ראשוני לחילוץ אם חלילה מבנה נפגע. יש לנו גם אנשים, גם עובדי עירייה שאומנו לאימוני טיפול רפואי מהיר, ובנוסף גם לחילוץ 01, 02, לחילוץ קל עם עגלות החילוץ שיש לנו בעירייה, ואני אראה לכם תכף גם איך הן נראות. בוצעו אימונים, קיימת תוכנית סדורה ומוכנה לחצרמים, בעת עלטה, בעת הפסקת חשמל. חצרמים לעת עלטה בהפסקת חשמל, 3. מה זה חצרמים? זה, בשפה פשוטה זה המונשמים, בסדר? אותם מונשמים שנמצאים בעיר מסווגים לקשים, בינוניים, קלים, את חלקם צריך לפנות, מד"א ערוך, מי הם בכלל, הרווחה יודעת, יש להם כספת נעולה, זה נקרא כספת נצורה, יש להם את השמות שלהם. יש לנו כ-600 כאלה בעיר, ויצטרכו להגיע לפי מיקום שבו ידעו שיש תקלה,
יש לנו את המערכת של ה-GIS העירונית, ויודעים בדיוק להגיד בכל אזור מי גר שם, זה ממוחשב, זה מסודר, ואנחנו נצטרך להעניק את הסיוע הטכני, ומד"א את הביצוע הרפואי, אם מישהו שם יצטרך ממש הנשמות או דברים כאלה. בגדול, המונשמים יגיעו למקומות שנקראים מתקני קליטה, שם יהיה גנרטורים, שם הם יקבלו את המענה, שם ימתינו להם אנשים שיודעים מי הם, מתי הם מגיעים, איך הם מחולקים. זה גם סגור בתוך נוהל סדור. נרכשו 3 גנרטורים גדולים, 180 kVA ו10 גנרטורים נוספים למתן מענה לתושבים בעת חירום, גם לאירוע תרחיש עלטה, גם להרס, גם לכל דבר שלא יידרש. גנרטורים האלה זה משהו שהוא מאוד מאוד יעיל ומאוד מבצעי וייתן באמת את המענה בעת הצורך. נרכש ציוד מאוד מתקדם, חלקו, אני אראה לכם גם בשקף אחד גם איך זה נראה, חפ"ק מאוד טכנולוגי, שבאמת בצפון ברשויות הם באים ולומדים איך בונים אותו, חפ"ק הזה ייתן מענה, הוא יודע להזין את עצמו דרך מערכת סולארית יממה וחצי ללא חשמל, יודע לצאת עם טלפון לווייני, יודע לצאת עם קשר, יודע לראות את מצלמות העיר, יודע להיכנס ל-GIS, יודע לתקשר עם הסביבה, עם כוחות שת"פ וכו'. חוץ מהחפ"ק יש לנו אוהל מיוחד, שיש בו גם את אביזרי החשמל וכל מה שנדרש, נגררי תאורה, עגלות חילוץ וציוד קשר שמגובה. זאת אומרת, אם עובדי הרשות יצטרכו לדבר ביניהם ולא יהיה טלפונים, מכשיר קשר ימשיך לפעול, מכיוון שהאנטנה שלו מגובה בגנרטור. 11 רכבים מבצעיים מסתובבים כל יום, זה סיירת גני הילדים ששמעתם עליה. 11 רכבים זה 9 של הסיירת ועוד 2 שיש לנו של חברת האבטחה, מאבטחים את כמעט 160 גני הילדים שיש בעיר עפולה. מה שלא היה בעבר, שהובטחו רק 9, ושני רכבים ככה פחות או יותר הסתובבו בגבעת המורה, ברובע, עפולה עילית, אבל כיום כל הגנים, על כל ניידת כזו יש בערך 15, בין 15 ל-20 גנים לפי הפוליגון, וכולם, כולם יודעים להגיע לכל דבר. כל בעיה שיש לגננת, יש לה לחצן מצוקה. מה? כשיש מתקפת טילים, לא יהיו גנים. בשעה 9:30 מתחילה מתקפת טילים. היום? מחר. בוא נעשה את השאלות בסוף. אוקיי, אז אני אענה בסוף, ברשותכם. אני אענה בסוף ברשותך. ספציפי על הגנים, 15 גנים זה לפעמים יכול להיות ב4 ריכוזים. אם זה 4 גנים באשכול, זה 4, זה ככה הוא סופר את זה. כמעט ואין גנים בודדים, יש הרבה זוגות ויש הרבה רביעיות. כלומר, הסייר צריך להגיע בערך ל6 מקומות. טווח המדידה שלנו מדד דקה ממקום למקום. ולכל גן יש ממ"ד. בכל יום מופץ מידע לחירום לתושבים ברשתות המדיה, גם הדוברות עושה את זה בצורה אינטנסיבית, מגיעה לכל תושב על מנת לרכך קצת את החששות, את האי הבנות ואת האי ידיעה. נבנתה תוכנית סדורה בנוהל לפתיחת כלל המקלטים בעיר עפולה בזמן קצר. כלל המקלטים, כ-80 מקלטים, ייפתחו עד 20 דקות. איך? יש מחזיקי מפתחות, יש קבוצות וואטסאפ, יש אנשים עם דיסקים, אם המפתח לא פותח את המנעול, יש תוכנית מסודרת. והתוכנית הזאת עבדה יפה במתקפה לפני כחודשיים, שהייתה על ישראל, והמקלטים נפתחו כולם. כאחד, אנו בשלבי שיפוץ חדר הפעלה לחירום, יש לנו חדר הפעלה, אנחנו כרגע בשלבי שיפוץ לחדר הפעלה יותר גדול, חדר זה ייתן מענה למוקד, המוקד יוכל לשהות שם, המוקד יוכל לצאת ולתת את המענה לתושבים למעשה ברשתות המדיה, בטלפונים, ב-106, ב-100, דרך חדר הפעלה שיהיה מאוד משוכלל, מאוד מובזר ומאוד טכנולוגי. בוצעה בדיקה מקיפה לכלל הצופרים בעיר, גם זה נלקח בחשבון, צופר, איך יפעל בהפסקת חשמל, יש לו מצברים, אז תיאמנו שפיקוד העורף יראה שהמצברים אכן תקינים, ושמה שישן יחליפו, ושרמת הדציבל של הצופר מתאימה לרדיוס פוליגון שהוא צריך לתת. עמדו חיילים ביום הזיכרון ועמדו את רמת הדציבל,
ונעשתה בדיקה גם לעניין הזה. נכתבו נהלי חירום סדורים כאשר כל מנהל מכלול היום עובד למעשה עם נוהל, קורא תרחיש X, יש נוהל לתרחיש X, האנשים שלא יודעים מה, הציוד שלו מוכן, וכל למעשה משהו מתרחישי הייחוס שיקרה חלילה לעיר עפולה, כל מנהל מכלול שהוא מנהל אגף ידע לתת את המענה. 30 מתנדבים תושבי העיר עפולה הוכשרו לפני כחודשיים וחצי מקצועית לסיוע לכל מחלקה גם, כמתנדבים לכל סיוע, כנהגים, כמלווה מבוגרים, כמלווה נכים, כסיוע לרווחה וכו' וכו'. זה מתנדבים שהם לא מחלצים, זה מתנדבים כסיוע לאגפים, כמובן במיפוי לפי משימות נדרשות. ביומיים האחרונים בוצעו ביקורות ביוזמתנו של קצין מיגון מפיקוד העורף למקלטים. היום זה הסתיים, הם ביקרו בכל המקלטים, איפה שהיה פער, זה עלה גם ברמה שלהם, ואנחנו נמצאים למעשה כל יום בנושא המקלטים הציבוריים. מתקני הקליטה שהם בתי ספר מוכנים לקליטת תושבים. הכוונה, אם טיל פוגע במבנה והתושבים צריכים להתפנות וסביבתם צריכה להתפנות כי המהנדס קבע שבניינים אחרים הם סדוקים, המענה הראשוני לשעות הראשונות זה יהיה כמובן שנקבל את ההנחיה, יועברו לבית ספר ששם מחכים האנשים, הם מחכים לפי הנחיה, הם מחכים לפי פקודה, יש להם תיק עבודה, תיק הפעלה, והאנשים יגיעו לשם, הם מפונים, ושם הם יטופלו ויהיו במקום מוגן. אני אתייחס לזה. כלל בתי הספר מסודרים בנוהל חירום ללמידה מהבית ומבית הספר. הכוונה שלכל מנהל, כל מנהל הונחה להכין תוכנית רמזור. תוכנית הרמזור שפיקוד העורף אומרת ירוק שגרה, ואם נכנסים לצהוב זה ללמידה בסמיכות למרחב מוגן, ואז כל מנהל בית ספר יש לו תוכנית מי הילדים שהוא אומר להורים שהם נשארים בבית, מי הילדים שנמצאים בבית הספר, על מנת לא ליצור לחץ בממ"דים ובמקלטים, כמובן שיהיו חלופות, לא יודע אם זה נגיע לזה, אבל גם אם נגיע זה לא יהיה תקופה ארוכה, אבל לא תהיה פגיעה בלימודים כמובן, כי הכל מוכן עם מחשבים ניידים, עם מורים שיודעים לעשות את זה, ושעשו את זה בתחילת המלחמה. אבל בתי הספר מבחינתך, אני ברשותך להתעקש על בתי הספר, ערוכים מבחינת כמות התלמידים פר מקום במקלט? בוודאי שכן. כל בית ספר בתקן, כן. אלא אם כן איזה מנהלת, כמו בית ספר שאתה מכיר היטב, עשתה ספרייה בתוך הזה, הוציאו את הספריות. אין בית ספר שהתקן של הממ"דים והמקלטים שבו לא תואם את המספר. אין כזה דבר. בגדול כל בית ספר בנוי מי התלמידים שיהיו מהבית ומי יהיה בבית הספר. זאת אומרת, לא יהיה מצב שיהיה דחק או שלא יהיה מקום. שגרה כזאת, ועכשיו לעכשיו יש... אז יש את המקלט ויש את המרחב המוגן ויש מדרגות דרך אגב, כשאתה בבניין שלך, קומה רביעית בחדר מדרגות, יותר בטוחה מהממ"ד שלך בבית. בסדר? אז אני אמשיך ברשותכם. אנחנו למעשה... חמישית, אבל בסדר, ניפגש באמצע. עד קומה חמישית. מה שנרכש למעשה ותיארתי, אני אראה לכם תמונות, זה אוהל נצמד, חפ"ק להערכת מצב, נגרר תאורה, חפ"ק רשותי משוכלל, גנרטורים, משפצים את חדר הפעלה, מחסן חירום חדש ונוסף. יש לנו 4% ציוד של מזרנים, סמיכות, מיטות מתושבי עפולה, מכלל העיר תושבי עפולה, על מנת לתת להם גם את המענה הזה, וכמובן הכל בא ברעינון. מה שאתם יכולים לראות במסכים עכשיו זה חלק רק מהציוד, את אותו אוהל שיש בו גם נקודות אינטרנט, יש לו גם נקודות חשמל, עם גנרטור חיצוני אפשר להפעיל אותו כמו בית. מחסן אחד שלמעשה כמובן היום הוא מלא אבל הוא מאוד סדור, יש לנו את 3 המחסנים לחירום שהם בספירת מלאי, בתחזוקה וכולי. הגנרטור שאתם רואים הצהוב יש לנו כאלה 4 ועוד אחד שהוא קצת יותר קטן מהם, הם נותנים המון הספק. הם ממוקמים כרגע, למשל יש לנו גנרטור שהוא בחדר הפעלה שמגבה את חדר הפעלה, ויש לנו עוד 3 גנרטורים, אחד מהם נמצא בבית ספר יובלים שהוא מתקן קליטה למונשמים וכולי, וכמובן הבית ספר הזה גם בגלל המונשמים צריך את הגנרטור, ועוד 2 גנרטורים שנמצאים בסטנדביי בכוננות, אפשר להרים אותם עם מנוף ולהביא אותם לאן שידרשו. יש חשיבה,
זה די רנדומלי, למה להגיד תלוי אין באירוע. חשיבה? במקום להגיד מה חשבתם איפה? אם אנחנו שמים בבית ספר מסוים ודווקא שם ירד הטיל, מה נעשה? למה דווקא יובלים? כי ביובלים יש ילדים שלפעמים זקוקים למערכות הנשמה גם ביום יום. והייתה הפסקת חשמל והבנו ששם אסור שיהיו הפסקות חשמל, אז שמנו שם אחד קבוע. אבל לשאר, אם חלילה, יש לנו כמה מרכזי פינוי? 7. 7. רגע, שנייה, אני באמצע משפט. יש לנו 7. נגיד שאחד מהם חטף טיל, אין טעם לשים שם גנרטור, צריך להביא גנרטור למקום אחר, אז את זה יעשה המנוף. אתם יכולים לראות מצד שמאל למטה את הגנרטורים, 10 גנרטורים שרכשנו. אלה גנרטורים שנותנים 6 kVA, אלה גנרטורים שייתנו את המענה גם למונשמים בעלתה בהפסקת חשמל, גם בשכונות, בכל דבר שידרש. החפ"ק שאתם רואים למעשה מצד ימין זה איך הוא נראה בצד הימין בקצה, זה איך הוא נראה בחלקו הפנימי, וכמובן יש עוד הרבה תמונות שהיה אפשר לשים ועוד הרבה ציוד שנרכש. זה דוגמה למקלטים שאמרתי שהעיריית עפולה טיפלה בהם. תראו מצד ימין איך נראה המקלט למטה, תראו מצד שמאל, הוא נראה ממש מגרש מסודר, נקי וראוי לשהייה, ויש לנו לא מעט מקלטים כאלה. נכון, יש עוד מקלטים שנראים כמו מצד ימין, אבל הם לשהייה של 10 דקות. המקלטים במרחב עפולה ובעיירות הם לא לשהייה של ימים, לא נגיע לזה. גם אם נגיע, זה לא כל השכונות יוכלו להיות בתוך המקלטים האלו, אבל הם כן לשהייה של שכונה שתידרש להיכנס למקלט כזה. אני חושב שמקלט כזה הוא מאוד ראוי, והושקעו הרבה כסף למעשה הושקע במקלטים האלו. יש בעפולה מקלט שהוא מקלט נגיש. מה עושה האוכלוסייה שלא יכולה לרדת למקלט וצריכה להגיע למקלט? זה הדבר האחרון למעשה בין האחרונים שטיפלתי בו השבוע בעפולה עילית, כשנאמר לי מאחת המשפחות שיש להם הורים מבוגרים שלא מסוגלים להגיע למקלט שהוא במרחק 100 מטרים. ואז הפתרון הוא יש 2 פתרונות, או שהמשפחה, אם יש לה אפשרות, אז כמובן הילד לוקח את האבא והאמא הביתה כי יש לו ממ"ד. הדבר השני, אם הוא לא יכול לקחת אותם, אני עונה לך ברשותך. הדבר השני, אם הוא לא יכול לקחת אותם הביתה, אז מה שאנחנו עושים, פותחים מתקן קליטה אחד, שיש בו מיזוג, יש בו ממ"ד, הוא יישב שם רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, שעה, המצב יירגע, יחזירו אותו הביתה. וחשבתם על פריסה של מיגוניות באזורים מאוכלסים, באזורים שממש אין בהם... מיגונית לפי פיקוד העורף טובה רק למקום שיש בו התראה של 10 שניות. כאשר בסדירות למשל, הן הפכו אחרי זה להיות מלכודות, כמו שאתה יודע, למחבלים. המיגונית היא טובה במקום שאין זמן להיכנס ולסגור אפילו דלת, בגלל זה היא גם פתוחה. כי ראיתי נגיד קריית מוצקין, נוף הגליל, עיריות של... פיקוד העורף לא רק שלא ממליץ לקנות, ממליץ לא לקנות מיגוניות במקומות שההתראה בהם היא דקה ומעלה, ואנחנו בדקה ומעלה. אוקיי? עכשיו, תראו, אני בזמנו פרסמתי ואנחנו מבקשים מכפיר לרענן את זה ולהעביר את זה גם לחברי המועצה אפילו בוואטסאפ, את החוברת של סוף השבוע האחרון, אבל יותר מזה את הסרטונים שהכנו בתחילת המלחמה, של בעצם מה שמפרסם גם פיקוד העורף. יש שם 4 קטגוריות של מה עושים בכל רגע נתון, בהתאם למצב הבית ובהתאם לרמת הכוננות. נניח שאנחנו כמו עכשיו יודעים שאנחנו בירוק, אבל דברים יכולים להתפתח, ואדם נמצא בבית. אז אם יש לו ממ"ד, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לרוץ לממ"ד ולחכות שם 10 דקות. אם אין לו ממ"ד ויש למטה מקלט, אז חדר המדרגות הוא מספיק בטוח לרדת בו אל המקלט. אם אין לו מקלט למטה אלא בצד, מומלץ להישאר בקומת הביניים של חדר המדרגות, וזה מפורש בפיקוד העורף, זה כתוב בצורה מאוד מאוד ברורה. אסור לתת לאנשים לצאת מבניין, אפילו אם המקלט נמצא בצד השני של הכביש, אם זהו רגע האזעקה. אנחנו חווינו 2 אזעקות, שתיהן היו אזעקות שווא בתחילת המלחמה, וראינו מה קורה לכולם ואיך כולם נבהלים וכולם רצים למקלט. אנחנו יודעים שבמקומות שנמצאים בחוץ זה הדבר הכי מסוכן שיש. היה ואנחנו נעלה לאדום, ייפתחו מקלטים ונמליץ לאנשים שאין להם מקלטים, בעיקר בעפולה עילית, להיכנס למקלטים, לישון במקלט, לגור במקלט, לשיקולם, כמו ששאלת. משפחות שיש להם חוסן, שיאספו את המבוגרים או את הנגישים אליהם הביתה. כל הדברים האלה נסביר. אנחנו כבר 10 חודשים בתוך המלחמה, ועפולה לא בסיטואציה.
אבל חס וחלילה, כטב"ם אחד שמיועד לרמת דוד, יאמר לו הדלק מעל עפולה, והתמונה משתנה, זה ברור לגמרי. אחד נפל לא רחוק מאיתנו, לפני כחודש, ליד סולם, נכון? משהו? או נאורה, ליד נאורה. ואז הוא נפל ורק אז הייתה אזעקה. זה תמיד ככה עם הכטב"מים, לא מזהים אותם. אני דרך אגב לא מבין איך לא שמו וולקן פלנס בכל כזה מקום, הוא הרבה יותר יעיל מכל הטילים נגד הכטב"מים האלה. כן, אין כבר וולקן. אין כבר וולקן בצבא. מה, בטח שיש. עכשיו קיבלו. הורידו אותם. פסטילים יש. פסטילים יש. ברור. סטיל אחד. אחד. תדאג לנו. רק נעמיד אותו בכיכר. בקיצור, ככה סטיל. אם הרמת כוננות שלנו תשתנה, או אם חלילה יקרה אירוע ראשון, ברור שההתנהלות תהיה אחרת. מצד שני, חיים נמשכים, ואנחנו גם רואים, 10 חודשים החיים נמשכים, ועפולה יש לה תפקיד, להיות עורף ליישובים כמו קריית שמונה ומעלות, ששלחו לפה 600 תושבים גרים כאן בעיר, לפי דעתי הם הפכו להיות תושבים, כמו שאמרתי, זה לא טעות, כי הם כבר שכרו דירות, הם כבר יצאו מהמעונות, מעונות הסטודנטים, לא, חלק עזב, הכתובת שלהם לא השתנתה כי התגמולים מגיעים לפי הכתובת של קריית שמונה, ביום שיפסקו התגמולים אתם תראו שיש לנו באותו שבוע עוד 400 או 600 תושבים שיגורו בעפולה, חבל על קריית שמונה, חבל על מעלות וכאלה. כן, הם אוהבים את העיר, הם חיים פה כבר, הם קיבלו גם כל מיני הקלות בהרשמה לבתי הספר וגני הילדים, אז נראה לי שכבר טוב להם. ברור שאם יחול שינוי, אנחנו עושים סוויץ' בשנייה אחת. עד אז אנחנו משרתים את האזור, משרתים את תושבי הצפון, ונותנים כאן אווירה של עיר שחיה גם בתקופת מלחמה. הכל יכול להשתנות באזעקה אחת. כן, שאלות. גם בעיית אטימות בחורף זה נפגע או שזה כי אני יודע שהרבה בעיות בחורף שמקלטים מטר מלאים מים. בכל נושא המקלטים שנבנו לפני 60 שנים, 60 שנה, 50 שנה, אנחנו שמנו בהם משאבות קבועות בבור הספיגה. ברגע שעולים המים, המשאבה סופגת את המים. אין אפשרות להחליף את המקלט או להרים אותו כלפי מעלה מעל האדמה. מה שמתחת לאדמה תמיד יהווה בעיה, אבל הפתרון שלנו הוא ישים ואנחנו שואבים את המים. אתה יכול לשלוח לנו את הסקירה הזאת? בוודאי, כן, תשלחו את זה אחר כך. לא רק את זה, אפשר גם לשלוח את הסיכומים של ועדת המל"ח. כל ישיבות החירום, בסדר גמור. לא יודע. זה נמצא באתר העירייה, וגם בעיתונות המעטה שנשארה. בתחילת המלחמה הייתה פה מועצת עיר אחרת, אני הקפדתי לשלוח להם את כל הסיכומים, את הסיכומים האחרונים של החודשיים האחרונים, תשלח לכולם, או שתעביר אליי ואני אעביר להם. תעביר לי בוואטסאפ מסודר, אני אעביר להם. יש כזה דף בדיוק לפי צבעים, חד משמעית, כאשר צריך לזכור עוד פעם, ההפניה היא בעיקר עפולה עילית, כי רובע יזרעאל למשל, אין אפילו מקלט ציבורי אחד, לכולם יש ממ"ד. כל מי שנבנה משנת 1992 ואילך, חייב שיהיה לו ממ"ד, לא מקלט. ברור. רוב הבתים בעפולה היום הם או עם מקלט משותף למטה, או עם ממ"ד בקומות. אני מעריך מתוך 21,000 בתי אב איציק בערך, לפחות 18,000 מסודרים בצורה שאמרתי. השאר בעפולה עילית, בגבעת המורה רוב הבניינים שם, בגלל שהם נבנו ב-56 ומעלה, אז יש להם מקלט למטה בתוך הבניין. כן, אלה בעיקר הבניינים שאנחנו טיפלנו בהם לפני 9 חודשים, הם בעיקר בגבעת המורה, וקצת בעפולה, בוולפסון, ראיתי פשוט מלא מקלטים, כל פינה יש מקלט. נכון. כל רחוב שאתה עובר יש מקלט. תקשיב, עפולה עילית נבנתה 2 אחרי קום המדינה. אז היו חפירות ושוחות וכאלה. גבעת המורה נבנתה כ10 שנים אחרי קום המדינה, כבר בנו עם מקלטים, זה גם היה אחרי מבצע קדש. זאת אומרת, ידעו שיש פה עוד מלחמות, זה כבר לא משהו חדש. אז לרוב גבעת המורה יש או מקלטים חיצוניים, או מקלטים בתוך הבניינים, שזה יתרון גדול. גם צורת הבנייה שלהם היא בטון אחר לגמרי. זה על סלע, זה הרבה יותר יציב, זה לא עומד בתקן רעידות אדמה, כי צורת הברזל הייתה אחרת, אבל זה הרבה יותר חזק מהבתים עם הרעפים או הרביץ
בעפולה עילית. כן. טוב, מיקי, תודה רבה. שנייה, דיברתם לי ביחד? שנייה, ladies. אוקיי, כן, בבקשה. ימית. כן, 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 עם צבעים ועם הכל, כן. עם הפנייה איזה מקלט הכי קרוב אליהם, כי זו דילמה, כן. ורק שנייה אחת, אם כבר דיברתם על התוספת הזאת, אז בואו נוסיף גם שבעפולה עילית נבנו 3 בתי ספר חדשים, לא, סליחה, הייתי, לא, 5, 4 בפועל, והחמישי עכשיו, נכון, 5 ו6 כרגע, ועשרות גני ילדים, ואלה מיועדים בחירום לקלוט תושבים מהשכונה, מה שלא היה קודם. אז תבינו שכל מי שגר היום בשכונות החדשות של עפולה עילית, יש לו ממ"ד בבית, כל השכונה דונה ועפולה ירוקה, ובתוספת יש לנו לפחות עוד 3,000 מקומות בתוך 5 בתי הספר החדשים, עם ממ"דים חדשים ותקניים וכולי. אז תיקחו בחשבון שאיפה שפעם עמד מעלות ניסים, היום יש את מעיין ואת כרמים בעמק, וזה בתי ספר חדישים, נגישים ועם ממ"דים, ואותו דבר ויז'ניץ בנות ואותו ויז'ניץ בנים, ובית ספר אלומות הגדול החדש, נגיש ועם ממ"דים, ויש ממש עשרות גני ילדים, עשרות גני ילדים חדשים. אז אני אומר שהתושבים קיבלו לבתים, ואנחנו נרענן להם עוד פעם אם אנחנו נרגיש שזה מתקרב. כן. רועי, רצית להגיד משהו? אוקיי, 100%. תודה רבה. מה שאנחנו כן מבקשים זה לשמור על ערנות, כי אף אחד מאיתנו, היום קראנו שנסראללה אומר שחלק מהעונש זה להשאיר אותנו בלחץ. כן. אז בסדר, אנחנו מחכים שצה"ל יראה להם מה זה להיות בלחץ. כן, לא ניכנס לקטעים של איך מנהלים את המלחמה, לנו בהתארגנות שלנו היה ויהיה שינוי בכוננות, נעדכן גם אתכם וגם את התושבים, ומאותו רגע העיר תפעל במוד של מלחמה, מה שכרגע לא קיים. אנחנו כרגע בדריכות מתונה, אבל עם אפשרות לעבור משגרה לחירום בתוך דקות, עם מכשירי הקשר, עם הכלים, עם כיתות הכוננות. אנחנו נמצאים בקשר מתמיד עם מפקד התחנה ועם מפקד תחנת המשטרה ועם מפקד הנפה יגאל, ועם היקל"ר שלנו דודי, ועם כל יחידות החירום בעיר, מד"א, כב"ה וכולי. ומבחינת העיר שלנו אנחנו מרגישים שאנחנו ערוכים מעל הממוצע, במיוחד לאור העובדה שכל כוחות הביטחון הם נמצאים פה בתוך העיר שלנו. לא לכל עיר יש גם תחנת משטרה, גם תחנת כיבוי אש, גם תחנת מד"א וגם בית חולים. וכל הדבר הזה באמת מאפשר כאן התנהלות מאוד מהירה בזמן חירום, והגופים האלה תמיד מתרגלים ביחד, אז אנחנו מרגישים מוכנים. צריך להגיד שקיבלנו 2 סוגי תקציבים גדולים באופן יחסי למה שקיבלנו בעבר. אם בעבר משרד הפנים היה נותן לחירום 20,000, 30,000 בשנה, הוא פתאום נתן לנו מעל 1,200,000 להיערכות לרעידות אדמה, וגם כסף פיצוי ל-290. 1,500,000 להיערכות לרעידות אדמה. מבחינתנו טיל ורעידת אדמה זה אותו דבר. אז בכסף הזה קנינו את החפ"ק שעלה 250,000 שקל, וגנרטורים ותשתיות, זה משפר מאוד את המצב שלנו. ורכב. רכב טוב אפילו, כן, שיגרור את החפ"ק. וכסף נוסף שקיבלנו ממשרד השיכון למקלטים, קיבלנו בתחילת המלחמה 1,250,000, והיום קיבלנו הודעה שאנחנו מקבלים עוד 1,250,000. זה כסף ששנים לא קיבלנו ממשרד השיכון, זה הרבה מאוד כסף. טוב, אני מבקש להגיע לנושא הראשון. עלתה פה סוגיה של זימונים בנושא הכספים. אני רוצה לשאול את שלמה ואת האחרים, האם התכוונתם לטברים או גם לסעיפים שנשלחו לכם לפני 10 ימים? שני הסעיפים, גם שינוי תקציב וגם טברים, וקיבלתי גם חוות דעת של היועץ המשפטי שהוא אמר שיש להסיר אותם מסדר היום. אוקיי,
אז השאלה היא כזאת, זאת אומרת אתם מדברים גם על סעיפי התקציב. 1 ו-2, אישור תב"רים ושם. הרי אנחנו, הפקודה אומרת ש10 ימים מראש. כן. ופה יש לדעתי מין... לא, 10 ימים שלחנו, אבל אתה יודע, עד היום כולנו נהגנו ככה בכל הקדנציות. לא, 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 לא. זה 10 ימים, למעט העובדה שיש פה שבת. שבחיים לא ספרנו, ואנחנו מהיום נתחיל לספור. בסדר גמור. זה המשמעות. המשמעות היא שביום ראשון הקרוב אנחנו עושים ישיבת מועצה נוספת. וגם יום חמישי הבא אנחנו נעשה ישיבה נוספת, כי אין ברירה, אנחנו נעמוד בזמנים. מעכשיו, אנחנו נשלח את זה לפי הכללים שקבע היועץ המשפטי, שמתבססים על הפקודה ועל פסק דין משנת 82. הכל בסדר גמור. אחלה שנה, התגייסת, נולדת מה? יפה. טובה. בסדר גמור. אז ראשון וגם יום חמישי? ברור, אין ברירה. נשים פה גנרטור. הסעיפים, יש פה למטה גנרטור. הסעיפים בתקציב אנחנו נדון בהם ביום ראשון, והתב"רים ביום חמישי. אמר אתמול, שינה היום. שאני אגיד את זה? לפני כן, שלמה, שינויים בתקציב אמרת לי אתמול שאין בעיה. אין בעיה, אין בעיה. אם אתה רוצה, נדון בהם ביום ראשון. חשבתי כמו שראש העיר דיבר בהתחלה על זה שקולט שבת. אחרי שבדקתי את זה, הבנתי... לא, ידענו את זה אתמול בשיחה שלנו, ידענו את זה אתמול. גם אתמול ידענו את זה. אמרתי לך 10 ימים. היועץ המשפטי, ואמרתי לו... היועץ המשפטי. שלמה, ואתה רוצה שנדחה את השיפוצים במקלטים ב1,250,000 ביום ראשון? זה מה שאתה רוצה. תקשיב, בלי הצגות. גם ככה לא תעשה הצגות. תקשיב, אתה היית חלק מהצגות. שלמה, היית חלק מהצגות אבל. אבל מיקי הגיע אותנו, כל המקלטים בסדר. עוד שבוע תעשה ישיבה. לגבינו תמיד אני... אבל ישבנו כבר חצי שעה לפני כן. אנחנו יכולים לעבוד על פי סבלני. גם אתם תעמדו. עוד שבוע, תאמין לי, לא סיפור. עוד שבוע אתה אומר? עוד שבוע. יום ראשון, היא חיכתה 5 שנים. אמא, אתה מכיר אותה? גם אם תאשר, לא יעשו כלום עוד שבוע. ראשון וחמישי. אני לא מתווכח, ברגע שיש חוות דעת, עד היום לא הייתה חוות דעת, היום יש, גמרנו. שום בעיה חברים, יום ראשון תקבלו שעה ויום חמישי הבא, אני כבר מודיע לכם עכשיו כדי שתדעו. לטב"רים, מאחר והם נשלחו ביום ראשון, זה בדיוק עד יום חמישי הבא, שנייה איציק, אני תכף אתן לך. זה עד יום חמישי הבא, זה בדיוק 10 ימים כולל שישי שבת באמצע, ולסעיפי התקציב, יום ראשון הקרוב זה מספיק טוב. דבר שאיציק קיבל אותו רגע, תכף, חבי. בזימון שקיבלנו, באישורים ב-28... כן. אתה צודק. זאת הייתה סברה מסוימת שחשבנו והיא משובשת, אבל את הסעיפים בתקציב קיבלת, ואני רוצה להגיד לך שאנחנו הולכים פה לפנים משורת הדין, כי גם לפי החוות דעת של היועץ המשפטי, חבר מועצה טוען שקיבל הזמנה שלא כדין, חייב להעלותה לפני היועץ המשפטי לעירייה מיד אם יוודא לו הפגם במסירת ההזמנה, ולא 8 ימים אחרי, כי אחרת לא היינו קובעים את הישיבה להיום, כי אם היינו מקבלים את חוות הדעת של איתי שבוע שעבר, היינו קובעים את הישיבה בהתאם לזמנים שבחוות הדעת. אז לכאורה אני חושב שאיתי לא היה צריך לענות לך על הדבר הזה, כי לא פנית מיד עם היוודע, אוקיי? זה מה שאני חושב. לא, אתה לא פנית, כי אתה אפילו לא זכרת שאשתך קיבלה את הדפים. נו, אז למה לא פנית באותו יום? לפי סעיף 16 אתה אמור לפנות מיד עם היוודע הדבר. לא פנית. ועכשיו זה מעכב את פעולות העירייה, זה הכל. זה מעכב ועוד איך, כי יש פה דברים שמחכים. אנחנו נעבוד בלי טב"רים? לא, אנחנו לא נעבוד בלי טב"רים. טוב, בקיצור, סעיפי תקציב לא? שריקי, רצית להגיד משהו? כן, אנחנו קיבלנו היום, אני קיבלתי טלפון ממשרד השיכון, אישרו לנו היום תקציב של 1,250,000 לשיפוץ מקלטים, אנחנו צריכים לשפץ אותם עד ה-20/9. אם אנחנו לא מאשרים היום את הטב"ר ומחכים לחמישי הבא, אנחנו מפספסים את התקציב הזה, ולא יהיה לנו 1,250,000 לשפץ מקלטים. אני מבקש מחברי המועצה לקבל אישור לגבי הטב"ר הזה, שאנחנו נעביר את הטב"ר הזה היום באישור המועצה. שום התנגדות להעביר את הטב"ר הזה. יפה, אז תכנון הקמת תחנת משטרה ברובע, יש לכם התנגדות? בואו נתחיל אחד חברים, בואו, אתם לא הווטו. אני רוצה להגיד לכם שאני חושב שאיציק טועה בגישה, אבל יאללה, הוא ניסה.
הביטחון, אנחנו בעד. אתם בעד? מה עוד אתם בעד? בוא תגיד לי. זהו? משטרה אתם לא בעד. ובית הכנסת ויצחק סדילו. כן, בתי כנסת לצעירים, תרשום. בתי כנסת גם. יפה, צעירים. מעולה. עושים מנחה מזורזת שם. מועדון נוער. בבקשה, הגעתם להכל חברים, אתם מבינים לאן אתם מגיעים? אתם בסך הכל יכולים להיות פה קואופרטיביים, או להביא אותנו עוד פעם לעוד ישיבה ועוד ישיבה, הכל בסדר. אתם רוצים לקבל סקירה, הוא יעבור איתכם על טבר, ואז אתם תראו שאין משמעות עכשיו להגיד כן או לא, אלא להקשיב. יש לנו את כל הזמן שבעולם, תוכלו לשמוע ולהחליט. מהפעם הבאה הזימונים יהיו כמו שצריך. הפעם הזאת אתם יכולים להיות קואופרטיביים או לא. וטוענים גם נגד הגישה שבדרך כלל שולחים לנו 3 תברים, יום יומיים לפני... זה לא יקרה יותר, שלמה, גמרנו, שלמה, עד היום גם אתה וגם אני נהגנו ככה. יש חוות דעת היום, מהיום ינהגו בדיוק כמו שאמרנו. אתם תקבלו 10 ימים מראש, באמצע יהיו עוד 10 תברים, אז אנחנו נציע לכם עוד זימון לעוד 10 ימים מראש. ברור לגמרי. יהיו 3 ישיבות מועצה בחודש. אם אתה מתחייב שזה באמת יעבוד לפי... אין לי התחייבות, מה זאת אומרת? היועץ המשפטי כתב חוות דעת, אין לזה משחקים, זהו. עד היום הוא לא כתב חוות דעת, עד היום אנחנו נהגנו אחרת. מהיום זה ברור שככה זה יהיה, אלא אם כן מישהו ישנה את הכלל. אוקיי, בבקשה. קדימה, שריקי, העברה בין סעיפים וטברים, תסביר להם את הכל. טוב, אנחנו בשינויים בתקציב העירייה. אנחנו מביאים כאן סעיפים לתיקון ולשינוי בתקציב העירייה של 14,400,000. בצד ההכנסה, ההגדלה היא בעיקר בנושא של ארנונה שוטף וארנונה כללית. לפי הביצוע שלנו, אנחנו יודעים מה הביצוע, ואז הערכה שלנו שנגיע לתוצאות האלה. יש עוד 2 סעיפים שהם סעיפים של הכנסה והוצאה, שהם רק רישומיים בתוך התקציב. זה בצד ההכנסה. בצד ההוצאה זה בעיקר התאמות של תקציבי השכר שנעשו מול הסכמי השכר שהיו במשק, ויש לנו 3 נושאים נוספים שאנחנו מגדילים בהתאם להגדלה בהכנסות. זה הנושא של כוח אדם קבלני, אנחנו מוסיפים 165, פינוי גזם וגרוטאות 635, פינוי השפעה 2,600,000, והפינוי של אמניר עוד 700,000 שקל. ועוד נושא אחד שאנחנו מעלים כאן במועצה זה את הפרויקט של פולין, מה שהיה לנו בעבר. השנה, מאז הקורונה כבר אין פולין, השנה כי משרד החינוך לא אישר. גם השנה, בתחילת השנה כשהעברנו את התקציב, לא היה עדיין אישור של משרד החינוך. עכשיו יש אישור של משרד החינוך, אני מקווה שהכל יהיה בסדר עד התאריכים של יציאת המשלחות. אז זה חלק מהמימון והסבסוד שלנו לתלמידי בתי הספר. אז זה השינויים בתקציב העירייה. שאלות חברים? אין. מי בעד לאשר את השינויים בתקציב כפי שהגזבר הציג? סליחה? כן, מוטי. רק על הפינוי השפעה, אנחנו כן. גדלים כל הזמן באופן מטורף. כן. זה משהו שאנחנו צופים את ה... כן, כן, אנחנו, תראה, התוספת, ברור שכן, אבל תראי איזה גידול יש פה. נכון? יש. זה מחיר הטונאז'. אני מעריך ברגע שאנחנו נצא למכרז, אוטוטו מסתיים המכרז, נצא למכרז, אנחנו נצטרך להוסיף כמעט עוד 2 מיליון שקל בכל סעיף, רק לתוספת במכרז. נורא קשה למצוא קבלנים ופועלים, במיוחד בתקופה הזאת, כי אתם יודעים על מה זה מושתת בדרך כלל, והמלחמה הזאת גמרה את קבלני ההשפעה. אני גם אגיד לכם יותר מזה, שאם פעם עוד היינו ככה גולשים לשעות לא קונבנציונליות בלילה, אז בתקופה הזאת זה ברור שזה לא, ואז מה שזה יקרה, שהם יעבדו ב7 בבוקר, כשכולם יוצאים לעבודה ויעשו את הפקקים, ושעות העבודה שלהם מצטמצמות, ולכן זה הולך ונהיה יותר ויותר קשה, יותר ויותר יקר. עוד שהמתקן פה אצלנו. זה אחד היתרונות הגדולים. תחשוב על משאית מחדרה, שעושה נגלה 1 ביום, אצלנו הם עוד עושים 2 או 3. לא, זה הכל עם חיישנים, הכל עם חיישנים, אבל כמות
כל המוטמנים שלנו עם חיישנים, כל הכלים הגדולים. הפחים האחרים לא, ואנחנו במגמה של להוסיף פחים מוטמנים במקום הפחים הקטנים, כי אין כבר כוח עבודה שיעמיס את הפחים הקטנים. אז תראו, אז תראי ברחוב שרת עכשיו, תראי ברחוב עשינו, אנחנו את רחוב שרת, סלטנו מחדש עכשיו את רחוב שרת, הוצאנו את כל הפחים הירוקים, והכנסנו מוטמנים לכל הרחוב. וזה המגמה. זה לא רק בגלל שהוא דיגיטלי, אלא בגלל שהוא לוקח 7 טון, במקום לקחת 50 עגלות, וזה שונה לגמרי. כן. טוב. את יודעת כמה זה עולה? עגלה עולה 200 שקל, מוטמן עולה 28,000 שקל, זה תכף מגיע לטבר. לא, לפעמים הוא נשרף. זה לא כלכלי, זאת אומרת מוטמן, הוא לא כלכלי. יותר כלכלי לנו להעביר את המשאית הזאת עם 50 פחים. אנחנו משלמים פר טונאז', אז זה לא משנה בכלל. מבינה? הקבלן משקלל את זה ואת זה. בואו נתקדם חברים. מי בעד לאשר את העברות כפי שהוצג? אחד, יפה. שריקי, רק אתה תמיד אומר, מעמידים את התקציב על... טוב, אז אתה תוסיף את השורה הזאת בפרוטוקול. בסדר. כי זה המספר שהיה קודם ועוד המספר של עכשיו. כן. בסדר? טוב. תברים, בבקשה תעבור לאט, כי הם לא קיבלו אותם, שיהיה ברור לגמרי. טוב. יש לנו את הפרויקט של סיוע למשפחות אבלות, אז אנחנו מגדילים אותו מדי פעם לפי הצורך של המחלקה, ומגדילים אותו עכשיו ב-35,000 שקלים. אנחנו בונים את בית ספר ברקת, ברובע, אז בצמוד לבית הספר תהיה בריכה כמובן, זה חלק מהתוכנית הכוללת של בית הספר, אז אנחנו עכשיו מקדישים 800,000 שקל בשביל התכנון, וכשנדע מה העלויות האמיתיות אנחנו נגדיל את הבר. רק לציין שבבית ספר ברקת לא יהיה אולם כדורסל, תהיה בריכה, זה יהיה המתקן ספורט שלהם, ייחודי בעיר. הפעלת הצהרונים, זה הגדלה שוטפת של הצהרונים, פיתוח מגרשי חנייה, אנחנו גובים כסף מהקבלנים בנושא של כופר חנייה, ואנחנו עם זה סוללים את מגרשי החנייה החדשים שלנו. גגות סולאריים, אנחנו מתקינים כל הזמן גגות סולאריים, אז זה חלק מהתשלום של המערכות. דיברנו על מוטמנים, אז הנה כאן זה רכישה של 10 מוטמנים, כן, נכון, דיברנו על שרת, אז אנחנו עכשיו עשינו את שרת, שם יש 6 מוטמנים, אנחנו הולכים לעשות עוד 4 מוטמנים מהצד השני של בילו, ואז כל אלה, רשבי, בילו, כולם יהיו עם מוטמנים, אנחנו מוציאים משם את כל הפחים הירוקים הקטנים, אנחנו מוציאים משם. זה לא רחוב קטן. אנחנו עוד עם הרבה רחובות עם פחים, ואנחנו נעשה את זה. אנחנו נעשה, אלונה, נשב ביחד, נכין תוכנית ונכין את המנה הבאה. נכון להיום יש לנו, אורן, נכון להיום יש לנו כ-700 מוטמנים בעיר? 850. אי אפשר להוציא מאיכות הסביבה שם, איציק? מה? מאיכות הסביבה, לא, אין, איכות הסביבה לא נותנים כלום. הכל כספי העירייה. לפני חודשיים קיבלת 200,000. עכשיו קיבלתי עוד 160, זה טיפה בים. זה טיפה, אתמול היא העבירה לנו ואוצ'ר של 160,000 שקל. מה זה לעומת 10 מיליון שקל, 20 מיליון ששמנו כאן עכשיו? אתה מבין? זה המוטמנים. נפתח עונת המנויים בהיכל. אנחנו עושים את זה דרך טבר. 2 בתי כנסת, הבית כנסת לצעירים בנסיס והבית כנסת בוולפסון מסתיימים, וזה הכספים לפיתוח מסביב לבתי הכנסת. קיבלנו ממפעל הפיס תקציב ייחודי, קטן אומנם, אבל מבורך, כל סכום מבורך, של 67,000 שקל לסיוע לאוכלוסייה במצוקה. בנינו 4 גנים ברחוב רמז, הייתה לנו שם בעיה עם הקבלן, זה חלק מפסיקה שקיבלנו כנגד העירייה לשלם לקבלן. תכנון בית כנסת ביצחק שדה, ותכנון והקמת תחנת משטרה ברובע. יש כאן יוזמה של ראש העיר ומפקד תחנת המשטרה בעיר, להקים בצמוד לפארק נקודת משטרה. אנחנו מרגישים שברובע זה הולך ומתמסמס לנו, אז אנחנו רוצים שם נקודת משטרה, אז זה התכנון הראשוני, ואחר כך נראה איך מגייסים כסף כדי לבנות את תחנת המשטרה. וטוב, זה אמרתי בהתחלה, ואני מוסיף כאן את הבר של, הנה אתם רואים כאן הוא צבוע בצהוב, אין לכם אותו, אני שמתי אותו כאן במערכת. משרד השיכון נותן לנו 1,250,000 לשיפוץ מקלטים בבתים משותפים, זה בדיוק הפרויקט שעשינו
לפני 10 חודשים עם תחילת המלחמה. אני מזכיר מה עשינו אז. אנחנו התחלנו עם כל השכונות, עם שכונות המצוקה, ואנחנו עוברים לאט לאט למצב שזה. קודם כל פותרים את הבעיה לבתים שזה, אנחנו שמים להם חשמל ומים ומשפצים להם את המקלט, ואחר כך עוברים לבניינים יותר עם בעלי יכולת. יפה, כן, שאלות קודם כל, כן. הסעיף הראשון של סיוע למשפחות אבלות, אני לצערי ב4 חודשים האחרונים הייתי הרבה מעורב בנושאים של אבלים, והיו הרבה ימים של 4, 5, 6 נפטרים באותו יום, ואין להם ציוד, ממש אי אפשר, כלום. לדעתי 35,000 זה מעט, אפשר להוסיף את זה לדעתי יותר, הרבה יותר, פי 2 אפילו, כי אי אפשר, אין מצב כזה שמבקשים ואין יהודה, כיסאות. מכיר את הנתון הזה שחסר עוד ציוד? הרבה פעמים. אנחנו לא בנויים להפסיק. 35,000 לדעתי לא יקרה כלום אם נגדיל את זה, זה לא זה. טוב, והמנכ"ל פה אומר שכשיש פיקים רגעיים כאלה, גם לפעמים משתתפים בזה ששוכרים ממקום אחר, או שאנשים תורמים. אבל אוקיי, אתה כן. מתקשר ליואב, אין לי, אז חבל, זה בדרך כלל לא אומר אין לי. אני הלכתי אתמול לנחם מישהו בפרדס חנה, והוא ישב באוהל. אמרתי לו, תגיד לי, האוהל הזה מאיפה? הוא אמר, מה זאת אומרת? אנחנו שכרנו מכספנו. אין איזה מה שקורה בעפולה שנותנים לכל משפחה. אז צריך לראות איך זה מבורך אצלנו. בסדר, עשינו משהו טוב, ונמשיך. נכון. אני אומר כמה זה מבורך. חברים, יש שאלות על הטברים? עוד טבר אחד רק של סיוע לאוכלוסיות במצוקה. כן. שזה 2.11, מה הסיוע? איזה סוג של סיוע זה? מפעל הפיס לקח כסף. מפעל הפיס לקח איזה כסף, חילק אותו לכל מיני זה, והוא כתב להם בצורה מפורשת מה לעשות עם הכסף למחלקות הרווחה. כן, זה כאילו, אבל זה אפילו לא קול קורא, זה החלטה של מפעל הפיס, לא מאמת המידה. טוב, להפריד משהו? כן, אז אנחנו מפרידים. ברור שלא, גמרנו, אין צורך. כן. טוב, אנחנו מפרידים. טוב חברים, אנחנו מפרידים את 209, 210 ו-213, זה שלושת בתי הכנסת. מי בעד? לא, תכף תראה מי לא, בדיוק. מי בעד כל הטברים למעט 209, 210 ו-213? פה אחד. 209, 210 ו-213, מי בעד? מי נגד? נמנעים? נמנעים. שני נמנעים. בסדר, זה עם הזמן אנחנו נגיע גם לתמימות דעים בזה נראה לי. לא, אתם רק תזכרו שהוא... לא, זה בסדר גמור. דימה הצביע ככה לפני שהוא מונה לסגן ראש העיר. בבקשה. טוב, אני מתקדם לנושא השלישי. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שכאן גילה כאן רצון לקדם את הדברים של העירייה. אנחנו מאוד מעריכים, ואנחנו נכבד את חוות הדעת של היועץ המשפטי מהישיבה הבאה כמובן. טוב, כמו שאתם יודעים, להנהלה הצטרפו חבר וחברה, אלונה ודימה, שאיתם סיכמנו את הדברים שבוע שעבר. אני הייתי מבקש אולי מדימה להגיד מספר מילים לפני המינוי, איך אתה רואה את החיבור לקואליציה ואת הרצון שלך להביא הרבה מתנדבים. יש פה הרבה אנשים שמגיעים איתך ביחד. אני התרשמתי מהערב המרגש שהיה פה, יש פה קבוצה נוספת שרוצה לשאת בנטל העירוני, רוצה להיות שותפה לעשייה, ואני מזמין גם את האחרים, אפשר להצטרף. אני חושב שאתם רואים פה דברים מאוד יפים, למרות שאתם חלק מהנהלה, המשכתם לשבת באותו צד. שום דבר לא מקרי כנראה. כרמית כל פעם לגוון. לא, אני לא שמתי וזה צריך להיות מגוון. בבקשה, דימה, מספר מילים, קדימה. גם שלמה, בסוף גם שלמה יצטרף. קדימה, כן.
בנושא קליטה, בנושא הייטק, הגענו להבנות, אנחנו שמחים להצטרף להנהלת העיר. אנחנו שיתוף פעולה מלא. כמובן מזמינים כל חברים, במיוחד בימים הקשים האלה. אני אמרתי בשני המפגשים, גם זה שהיה פה ביום שלישי שעבר וגם זה שהיה עכשיו למעלה בוועדת ההנהלה, שזה מאוד יפה לעבוד באחדות כי יש לנו רק כפולה אחת. ההסכם באתר. אז אני רוצה להביא בבקשה את מינויו של מר דימה ברוק לסגן ראש העיר בתואר. תואר כמובן זה ללא שכר, על פי סעיף 15 לחוק הרשויות המקומיות. מי בעד? אחד. מכובד. גם אתה יכול להצביע על עצמך, דימה. לנבחרי ציבור מותר. אני לא מכיר דבר כזה. בסדר. אני רוצה בנוסף לדבר הזה לקבל את אישור המועצה למנות את מר דימה ברוק גם למחזיק תיק הקליטה ולהציל לו את הסמכויות בנושא הקליטה. מי בעד? בקשה שלי? פה אחד. נהדר. דימה, שיהיה בשעה טובה, שיהיה לך בהצלחה. אלונה, גם לך, שיהיה בהצלחה. תודה רבה שהצטרפתם. אני מרגיש שאתם תוספת כוח מאוד משמעותית ואני מזמין גם את האחרים. הנושא הבא, מינוי מהנדס. אבישי, בבקשה להמתין. לא, תראו, המינוי מגיע בפעם השלישית למועצת העיר ואני אתן סקירה קצת. נכון, אני אתן סקירה. חבר'ה, לפני 2.5 אבישי נבחר למהנדס העיר ואושר במשרד הפנים. ולפני כשנה הגישה עמותה כלשהי עתירה נגד המינוי, והיה דיון בבית הדין האזורי. בית הדין האזורי קבע שאנחנו נפרסם מכרז חדש. זה היה לפני שנה. אמרנו שיש בחירות באמצע וכדומה, אמרו לנו בסדר, עד 30 באפריל תפרסמו מכרז חדש. אם אתם זוכרים, בחודש אפריל המועצה הזו, אבישי הגיע שוב פעם, הגישו 2 מועמדים למכרז. אמרנו לכם, אחת סגנית מהנדסת המועצה בעמק המעיינות, כששאלנו אותה אם היא בנתה גן מוסדות ציבור, זה מה עכשיו אני בונה את הגן הראשון. ואבישי נבחר ואושר, אני אסביר, ואושר במועצת העיר. והעמותה הגישה שוב פעם עתירה נגד המינוי בחודש אפריל שמועצת העיר אישרה. משרד הפנים תמך בגרסת העמותה. משרד הפנים גם טען שאבישי לא עומד בתנאי הסף. בהגדרה של תכנון, משרד הפנים טען שההגדרה של מה שנקרא ניסיון בתכנון עיר 5 שנים צריך לעמוד גם בבקרת תוכניות וגם בהכרת תוכניות, גם וגם. 5 שנים בהכרת תוכניות, 5 שנים בבקרת תוכניות. בית הדין האזורי לעבודה בחודש יוני, סוף יוני, 25 ליוני, קבע שאבישי לא עומד בתנאי הסף. וכמובן גם אמר לנו, חבר'ה, גם הרגולטור אומר את זה. אבישי ערער לבית הדין הארצי, בית הדין הארצי הקפיא את ההחלטה של בית הדין האזורי, וביקש את התייחסות העירייה ומשרד הפנים. משרד הפנים שינה את הפרשנות שלו. למה? משרד הפנים, העמותה ראתה כי טוב ולא הלכה רק על עפולה. העמותה ראתה כי טוב ולא הלכה רק על עפולה, אלא הגישה עכשיו עתירות על הרבה רשויות בארץ. ומשרד הפנים אמר סטופ. משרד הפנים אמר סטופ, והפרשנות שלו החדשה, שאת זה הוא הגיש לבית הדין הארצי לעבודה, הייתה או ניסיון בבקרת תוכניות, או ניסיון
הכרת תוכניות. כלומר, נכון, או לא וגם. זה הפרשנות החדשה. בית הדין הארצי בעצם ביטל את החלטת בית הדין האזורי, החזיר את זה חזרה לוועדת הבחינה לדיון מחודש עם הפרשנות החדשה של משרד הפנים. אבל לא מכרז חדש, אלא המועמדים שהיו באפריל, אלה שני המועמדים שעל הוועדה לבחון, אבישי והגברת שהתמודדה. הגברת הודיעה לנו שהיא לא מגיעה שוב פעם לוועדה, והיה לנו מועמד אחד, את אבישי. ואנחנו בפרשנות החדשה של משרד הפנים, גם בפרשנות הישנה, ואבישי הציג באופן מפורט יותר מ5 שנות ניסיון בהכרת תוכניות, כן? והוועדה קבעה פה אחד, כולל נציג שר הפנים, שאבישי ייבחר למהנדס העיר. כלומר, לוועדה הייתה חוות דעת משפטית ששניהם עומדים בתנאי הסף, שני המועמדים האחרים. ועל פי זה, רגע, כן, עכשיו, אני גם שאלתי, חבר'ה, האם צריך להביא שוב פעם למועצת העיר? כלומר, נכון שלוועדה בחינה מחודשת. אמרו לנו כן, שוב פעם כל התהליך, כי המינוי של אפריל בוטל. זה חזר לוועדה לדיון מחודש. אז זה גם חוזר, הבחירה החדשה חוזרת גם להחלטה חדשה של מועצת העיר. זאת הסקירה. כן. בית הדין הארצי הוא לא ביטל את ההחלטה, הוא החזיר את הנושא לדיון. נכון. לא, אבל הוא ביטל את ההחלטה של האזורי. של האזורי. האזורי הוא ביטל. ודאי. הוא ממש כתב. זה באמת לא משנה, לא חשוב. הוא החזיר את זה בגלל שמשרד הפנים שינה את העמדה שלו. נכון. לאותה ועדה, כלומר לא מועמדים חדשים. הוא קבע שהוועדה תקיים דיון חדש בהתאם למכרז. זאת אומרת, בהתחלה הייתה בעיה של תנאי סף. בהתחלה. לא בעינינו. אוקיי. דרך אגב, רגע. צריך להגיד שבהתחלה משרד הפנים אישר את החוזה שלו. אבל ברגע שהעמותה החליטה לתבוע, נכון. קרו דברים שונים, ועכשיו השאלה היא אחרת. אם עכשיו, עם ההחלטה הזו, הוא עוברה לצדדים, אתם מעבירים לצדדים, אותם צדדים שטבעו. הם יתבעו עוד פעם, זה ברור לגמרי. מחר מחרתיים תהיה עוד פעם תביעה, אולי היה כדאי מראש לבוא, לתאם איתם, להעביר להם. אי אפשר לתאם איתם, שלמה, אי אפשר לתאם איתם, כמו שאי אפשר לתאם איתם את התביעה של לירז וזן, להחליף את יום המועצה, והפסדנו במחוזי וניצחנו בעליון, אתה מבין? זה לא יעזור, זה ככה העמותה הזאת עובדת. זאת אומרת, אין התייחסות למעשה של... היום יצאה תשובה מאלי מלול, שמייצג את אבישי, לעמותה הזאת, שהם באים מאוד בכפיים לא נקיות, כי עוד לפני שזה הגיע למועצת העיר, הם כבר שלחו מכתב איום. אתה מבין? תראה, אנחנו צריכים להתייחס לרגולטור ולהחלטת בית הדין הארצי. התהליך ימשיך, זה כמעט... אנחנו נצביע, הם יפטרו, אנחנו נצביע, הם... לא היה עדיף בראש, לתאם איתם, לתת להם את החלטה. מוטי, בפרשנות עכשיו שיש ברורה לגמרי מהעליון, כבר לא יכול לפסול את זה במחוזי. לא, אני אומר, אבל... אני לא מציע, אני שאלתי. חבר'ה, אנחנו מיישמים את החלטת בית הדין הארצי. חלק מהדברים, אני לא הצעתי, אני שאלתי האם הם היו שותפים, מסרו להם לאותם אנשים שהיו, בגלל שהתהליך המשפטי היה כל הזמן יחד איתם, למסור להם את ההחלטה הזו, כדי לקבל את ההתייחסות שלהם. זה לא עובד ככה, לא, התהליך הנכון הוא להביא את זה לאישור מועצת עיר, מפה זה הולך למשרד הפנים. לא, אתה לא תמנע אותה, הם יכולים להגיש תביעה מתי שהם רוצים, זה ברור לגמרי. טוב, שאלות חברים? כן. בתקופה הזאת, בתווך הזה של כן הוא היה לא מהנדס, כן מהנדס, לא היה מהנדס, כן מהנדס, אני ראיתי והייתי בחלק מהעבודות וראיתי חתימה שלו עליהם, זאת אומרת חלק מההחלטות הוא קיבל בתור מהנדס בזמן שהוא כביכול אמור להיות לא מהנדס. האם יש איזושהי חוות דעת משפטית להחלטות שניתנו בתווך הזה? לא, יש ישיבות שאני רואה את החתימה שלו. האם יהיה אחרי זה יכולת לערער על ההחלטות האלה? בוא נגיד כזה דבר שכשהתהליך כאן יהיה חלוט, אז אנחנו נגיד לו שיעבור חזרה ויאשרר את הדברים שהוא חתם עליהם, אם יש דבר כזה. אני לא בקיא בדברים שהוא חתם עליהם, אבל שבועיים האחרונים בוודאות הוא לא חתם על שום דבר. כאילו מהרגע שהסוגיה הזאת
הובהרה, אז הוא לא חתם. מחכים להיום כדי שנוכל להתחיל לעבוד מחדש. אוקיי, מי בעד לאשר את מינויו של אבישי שאול כמהנדס העיר עפולה על פי ועדת בחינת עובדים בכירים מיום 31/7/24, שכר בכירים 85% עד 95%, שכר התחלתי 85% עם רכב צמוד כמקובל, בכפוף להוראות פקודת העיריות ולאישור משרד הפנים, וכמובן לאחר כל הסקירה ששמעתם מהמנכ"ל. מי בעד לאשר בבקשה? פה אחד? מצוין. פה אחד, אז בואו תקראו לו בבקשה רגע. אבל תפתיעו אותו, נגיד לו שלא קיבלנו. לא, לא. קצת, משהו. אבישי, אנחנו מאחלים לך שזאת הפעם האחרונה שאנחנו מאשרים אתכם. פעם הבאה אתה יוצא, אנחנו לא מאשרים. אבישי, חליפה רביעית. מועצת העיר אישרה את מינויך כמהנדס העיר פה אחד. זאת מחמאה גדולה, אנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה, ואנחנו מקווים שהדיון המשפטי הזה יהיה כבר מאחוריך, שתוכל לעבוד פה בראש שקט. לתקופת הביניים, אם חתמת על דברים, אחרי שכל התהליך יוסדר, תאשרר את הדברים. אני יודע שבזמן האחרון אתה לא חתמת על שום דבר, אבל אם במקרה היה בהתחלה או משהו, תברר את זה, תבדוק את התאריכים על החתימות, ואחרי שנסגור את כל התהליך הסטטוטורי, תעבור חזרה ותחתום עם תאריך חדש. בסדר? כן. יפה. ועדת תמיכות בבקשה, שלום. כן, בעצם אנחנו מאשרים את התבחינים לתמיכה בתנועות נוער וארגוני נוער. אין שינוי משנים קודמות, כלומר התבחינים כמו בשנים קודמות. היו לנו בשנים הקודמות לפעמים נשארו יתרות שבחלק מהתבחינים התנועות לא עמדו. אנחנו לא רוצים להשאיר יתרות אצלנו, והחלטנו, היועץ המשפטי, הגזבר ואני, שנאפשר להם לשפץ בכסף שישאר להם, גם לשפץ סגן ראש העיר. מה, לא הבאתם לו? לא? וואו. כן. וואו. אז כן. אז נאפשר גם במסגרת התמיכה לעשות להם שיפוצים במבנים שלהם של תנועות הנוער. זהו, ברמת העיקרון אין שינוי בתבחינים משנים קודמות. שאלות? מי בעד לאשר את בנושא של קריטריונים, כתוב שם חלוקה תתבצע בתום רבעון 3 ו-4 במידה והתנועות עומדים בתנאים. במידה ולא עומדים, אז אמרתי, אז אנחנו נוכל להשקיע, לשפץ להם את המבנים. אבל זה כבר יהיה בסוף השנה, אז אחרי. למה? עד 31 דצמבר הם יכולים לנצל. אין שום כוונה להשאיר יתרות אצלנו. לא נשארות. כן, מי בעד אישור הקריטריונים והפרוטוקול? פה אחד, בבקשה. כן. ועדות עירייה, מינוי דירקטורים בחברות העירוניות, בבקשה, שלום. טוב, אז שלמה ואני ככה ביומיים האחרונים עברנו, ובעצם הבקשה של חברי האופוזיציה ביחס החדש, כמו שהם הביאו לי אותה, ככה שתלתי אותה בטבלה, בדיוק אותו דבר, אני גם אעביר לכם את הטבלה. רק מילה אחת לפרוטוקול, אנחנו לא קוראים לזה קואליציה ואופוזיציה, מיוצגים בהנהלה או שאינם מיוצגים בהנהלה? ככה קראנו לזה שלמה ואני, וגם בכלל במיילים, אז בגלל זה אמרתי את זה. אז אחד לאחד, מה ששתלתם, אני שתלתי, רק רגע. אפשר להגיד עוד משהו, לדעתי, לכל סיעה, יש אנשים שרוצים להיות עוד שותפים בוועדות. אפשר להגדיל ועדות מסוימות מ5 ל7 כדי לשתף. אנחנו מכירים את זה שאין קוורום. לא חובה, לא חובה. שלמה, אתה מכיר את זה כיושב ראש ועדות שלא היה לך קוורום. הלוואי שיבואו 5, אתה מדבר על 7. לא 3, ובמקום 4. אם הם לא חברי מועצה, הם באים יותר מאשר חברי מועצה. ברשותכם, שתי סוגיות. כדאי לשתף יותר אנשים. ברשותכם, שתי סוגיות קטנות, בסדר? חבר'ה, בוא נסיים. חבר'ה, שתי סוגיות קטנות. רועי, רועי. אחד, אני צירפתי עוד טבלה למטה של החברים הנוספים בכל הוועדות על פי פקודת העיריות. יש הרכבים, אז כלומר, הנה, הנציגים האלה מופיעים פה בטבלה של למטה, זה לפי הפקודה. דבר הנוסף, עלתה בקשה לנציגי ציבור בוועדות רשות. זה משהו שלא היה. אני לא שתלתי אותם בטבלה, את נציגי הציבור, אלא רק את חברי המועצה.
יש 5 בקשות בוועדת בטיחות, בקליטה, באיכות הסביבה, שימור אתרים ושמות, לנציגי ציבור בוועדות האלה, כאשר זה לא מופיע בפקודת העיריות, והפניתי רק אותם שנייה, יש ליועץ כאן אבל המשפטי. פרדוקס והיפוכו. מצד אחד כרגע רצית להגדיל ל7 כדי להכניס חברי מועצה נוספים, עכשיו אתה אומר אין לי מספיק חברי מועצה, אני רוצה להביא אזרחים? לא, אני רוצה גם לקחת שגם אזרחים יקחו. יש ועדות אחרות שאפשר לשלב אותם, חד משמעית, אבל ועדות עירייה, אני פעם ראשונה שומע שאפשר לשלב אזרחים. אז תראה לי את זה, תראה לי, שלח לי את זה. אני אשלח לך את זה, יש לי את זה. שלח לשלום, הוא... תושבים שזכותם לבחור ולהיבחר יכולים להיכנס להיות בוועדות רשות. אני תמצא את סעיף, לדעתי אפילו יועץ משפטי שיש לו את זה. אני ראיתי שאתה מדבר יפה עם שלום, תעביר לשלום. אין לי בעיה, כרגע לא הכנסתי את נציגי הציבור, בואו נבחן את זה גם יחד עם היועץ המשפטי, בסדר? וגם עניינתי אותו בזה, וגם הפניתי, חיתבתי אותו במיילים איתכם. שלום, מה שלחתי לך היה עוד חלונית של ממלא מקום. ממלא מקום זה מאושר, כלומר אוטומטית. שלחתי, רק שתראה את זה. כן, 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 אבל זה מאושר אוטומטית כמילוי מקום, כמו שראש העיר אמר בישיבה הקודמת. בסדר, זה לגבי ועדות העירייה. בביקורת היית, שלום. ועדת ביקורת היית, אני חושב. מה רשמת? איפה ועדת ביקורת? כאן, רד ליאור. ענבל? מוטי אמור להיות שבראש. לא ענבל? לא. אז מוטי במקום ענבל, סליחה. יכול להיות שהייתי בוועדת ביקורת. מוטי יושב ראש במקום ענבל. לא יודע למה ראיתי ענבל. בסדר, בסדר. בסדר? בוועדת ביקורת. אנחנו נתקן את זה. זה לגבי, חבר'ה. בסדר. יש לי את זה. שלמה, יש לי את זה. חבר'ה, לגבי ועדות העירייה. בוועדות העירייה, ברשותכם, בחברה הכלכלית, דירקטורים בחברות העירוניות, מוטי ציטרינוביץ' יהיה בחברה הכלכלית במקום אלונה, זה הבקשה של זה, ורונית תורג'מן במקום אריה אברמוביץ', זה בחברה הכלכלית. כן, מוטי ציטרינוביץ'. אבל אמרנו אין אופוזיציה. לא, עכשיו זה כדי שיהיה ברור. בסדר. בחברה העירונית לחינוך, איריס אהרון דוד תהיה במקום טינה שפרשה, וענבל שמיר במקום אופיר טוביאנה. בסדר? אבל לא נמצא כאן בזה בהסכמה שלהם. אני... לא, בברכתו. באיזה ועדות אופיר טוביאנה נמצא? אופיר טוביאנה בוועדה למינוי בכירים. ורמי יוסף באיזה ועדה שלום? אפס. הוא ביקש לא להיות בוועדות בכלל. הוא נמצא בכספים. אתה רואה לאן זה מגיע שלמה? אם נותנים לכם אפשרות להכניס אזרחים, אז יש כאלה שאחרי זה לא נמצאים באף ועדה. מי? רמי יוסף? רמי לא נמצא בשום ועדה לפי בקשה שלכם. רמי לא רוצה להיות בשום ועדה. בסדר? אז רמי יוסף באפס ועדות, זה לפי בקשה שהועברה אליי. בסדר? זהו, ראש העיר. אפשר להצביע? אבי, אפשר להצביע? כן, טוב, זה הבסיס. כן, ברור. כן, למה לא? מאחר וזה כאילו הגיע מכולם ביחד, אז אני מבין שזה פה אחד? כן, מאשרים? בסדר גמור. יש פה כמה שינויים שאנחנו נשב לסדר אותם. ועדת חזות העיר וועדת קידום הייטק, אנחנו נקים 2 ועדות כאלה, יושבת הראש אלונה חדד קושניר, עם צוותים מקצועיים, אם יש חברי מועצה תגידו לי ושנשלם. זה גם נאשר. איך? לא, רק שנייה. עברנו עכשיו על דירקטוריונים. שנייה. אז רגע, אז בואו נשים את זה כבר עכשיו. לא, זה עכשיו גם. זה היה כאן בתוך הדירקטוריון? זה נכנס, עכשיו אני אומר את זה. בסדר? אוקיי. זהו. וועדת חזות העיר, אמרתי את זה ואנחנו נכניס את זה. בסדר גמור. כמה חברים בוועדה? וקידום מעמד הייטק. אלונה חדד קושניר יושבת ראש עם צוותים מקצועיים. ואם חברי מועצה ירצו? כן. זה משהו אחר, אבל אנחנו... לא, אבל אני אגיד לך, למשל עשו לי יום אחד ועדה ברווחה ב2, חברים, בדיוק, תשתדלו גם בשעות, אנחנו, אתה יודע, אני לא סגן בשכר. אי אפשר ב2.
יש אתה, דביר, ונציג אופוזיציה. אז תגיד להם. לא, שלוש. אי אפשר, אתה יודע מה זה 2 ברווחה אתה לא היית. היית איתי ברווחה. נציגי ציבור עדן יוקלר. אתה היית. זה נגע וסמים, רווחה, הכל מתערבב לי ביחד. לא, צריך להסביר להם, אני ביום עבודה, אני חותך. לא. מה פתאום, עובד בדרום. בנתיבות. בוא, זה לא נתיבות. קשור, אבל תלוי מתי העבודה שלך, אני כל היום שלוש. בוא, אני מבחינתי סגור על כל ה... בדירקטוריון של החברה הכלכלית. את מי מיניתם? את מוטי ציטרינוביץ' במקום... אתה מסכים להשאיר לאלונה את המקום ולקבל משהו אחר? מה, בביקורת? לא. לא, בחברה הכלכלית. להשאיר לה את המקום ולקבל משהו אחר, מה אתה נותן לי? נחשוב, נדבר על זה. זה אפשרי? שנייה, אם זה בכלל אפשרי. לא, אז נאשר עוד פעם, זה ביג דיל. טוב, נחשוב על זה. מוטי, נחשוב על זה, בסדר? אבל נחשוב על זה בצורה רצינית. סגן ראש עיר בשכר ואני מוותר. זה כבר נראה כמו שוחד. זה רק אמרתי, המבקר. תענה להצבעה. תן אלף, אם לא אני נכון. לא שמעתי. סליחה. אפשר זה או שאתה רוצה לחשוב? טוב, נחשוב, אני צריך בסדר, לדעת. אני אטפל בזה. אני אטפל בזה. אמא. כן, עוד 30,000. מי בעד לאשר את ה... באחד. סיימנו? רשמת שונות, מה זה שונות? יש משהו מיוחד. תודה רבה לכולם. אין ביום ראשון ואין ביום זה, נכון? חבל, אין ביום ראשון ישיבה, חבל. איך אני אוכל בלעדיך? לילה טוב לכולם.